לא נמצא שם באזור, אמורים לראות את מי האחרים שיחפו אחריו ועליו, במקרה הזה זה לא היה. והרי גרין, זה מחצי מרחק לוקח, זה קולן. נגיד אם עושים תחרות חצי מרחק. שיכול להיות את קלים בפעם נוספת מי ברגלן. עכשיו ג'ונס, הכדור הזה, לקפץ לו פנימה. סל ועבירה, פתיחה טובה מאוד של הפועל חולון. היו בנבדל. שחקני חולון לא ירדו להגנה, וזה סיים את זה ב... זה כיף 14-13, לא? זה כיף גם שאריק גרין, או מכתיר לזריקה הזו, אבל הכדור חוזר אליו, וזה יעשה עוד שתיים, ויש גם עבירה, ואריק גרין יוכל להגיע למספר דו-ספרתי של נקודות, בתוך 3 דקות וחצי. דלטון על הריבאונד, רגל מקפיץ, שוב גרין, לג'ונס, עושה צעדים אולי מרווין ג'ונס, לא, מקבל סל ועבירה. נמצא קצת בכלל, אבל אריק גרין שקצת יתיח למספס את הזריקות, עוד. הוא שדרוג לעומת הווריאציה הקודמת שלו קייבר, לפחות כרגע. פאטון עם החסונה, פאטון עם קו העונשין. ג'ונס יוצא החוצה, וג'ונס קולע, וגם זה סל של ג'ו רגלן. לא מצליח לקבל את זה, מה אתה אומר? לקבל את זה. הוא כבר לא הבין. רואה שחקנים מצטרפים, רואה את ג'ונס, שניים קופצים עליו, הנה ג'ונס, אריק גרין, עוד שלושה פנויה, ויש גבול לכמה שהוא יכול להחתיק כשהוא חופשי. מרשים מבחינת מרווין ג'ונס. פרקינס, הופה, מקפיץ את זה שם על הגב, של ניב משגב, עם מהלך ג'ו רגלנדי כזה. כן. שובר את הלחץ במסירות בקלות. פרקינס מחצי מרחק על ג'ונס, בלי היפה של ג'וש פרקינס. לקצר את ההתקפות, להאריך את המשחק כמה שיותר. הנה גרין ל3, רק 2 אומרים השופטים. ברור. 2 ארוך. משגב. דאוסון. תוקף שמאלה, מעביר את זה. צעד אחד לאחור, והנה הוא הגיע להפועל חולון. אז אולי אנחנו מתקרבים למשימה השלישית עכשיו? עודד, ההתאמה של שון דאוסון לקבוצה הזו. עכשיו דלטון שוקע שם לפינה לעוד שלושה, חזקה מדי, דאוסון על הריבאונד, דאוסון אוסף נקודות פה, יש לו כבר 7. 5-4 עכשיו במעבר, וגורם אחרי שחטף מנסה להשלים גם מהלך עם שלושה ועושה זאת. נקודה ראשונה שלו בקדנציה הנוכחית בהפועל חולון. וויליס מול אמיר, זיס מרחוק, זיס מדייק, שלושה שנייה של עמית זיס. 2-0 בליגת האלופות, היא מגיעה לגנר ומפרקת את הקבוצה המקומית. 91-67 במשחק.